לנו פיוז. דרך אגב, אור גם במשחק לידי, והוא גם לידי. בוא נעשה, תפתח ואז נסתובב. טוב, 3, 4, נסתובב. 3, 2, 1. לא, אחי, אני לא מאמין לך. אחי, זה יותר טוב מגרמה, אחי, מה אתה נורמלי? אחי, מה אתה נורמלי? זה לוס מוביליס. אחי, לוס מוביליס. חבר'ה, לוס מוביליס. יותר טוב מגרמה. אחי, ועוד עם טאקו. בחלומות שלי זה היה יכול לקרות. אחי, לא מאמין. טוב, רגע, בוא תהיה. היא מלא. אחי, בוא סתכל. 66 מיליון לשנייה. אחי, וואט? אין מצב בעולם הזה. זה נראה כמו משהו. זה נראה כמו לוס ברוס, אבל זה נראה כמו לוס ברוס ולאס כן. מחוברים. יואו, אחי, אתה יודע שיכול להיות שיצא לאס פרנדס אולי? לא יודע, סיימתי. טוב חבר'ה, תודה רבה שהסתכלתם עליי מקבל לוס מוביליס. טאקו. טוב, מה עשיתי? ביי.